יש, אתם מכירים, יש את הנאום ההכתרה של נלסון מנדלה, שבו הוא מדבר על, על הפחד שלנו מהגדולה שלנו, מהאור, שהחסימה שלנו, המקום שאנחנו נסגרים בו, הוא בדיוק המקום הזה שכן צריך ללכת אליו, אל האור, אל הפתיחות, אל הגדולה. כשקראתי את הנאום הזה, מאוד אהבתי את זה, אבל מה זה הדבר הזה שהוא מדבר עליו? וכמה שנים לאחר מכן, ברנדון הגיע לישראל בפעם הראשונה, כלומר, אני הבאתי אותה, ונגמרה הסדנה, הסדנה עם 400 איש במלון דניאל, והיא העלתה אותי על הבמה בסוף הבמה, בסוף הסדנה, ועודתה לי. ואמרה, כמה שאני גדול, וכמה שאני נפלא, וכמה שאני נהדר. והסתכלתי עליה ככה, ואמרתי, יאללה, יאללה, האמריקאית הזאת עם ההגזמות שלה. שנה אחרי זה הגיעה עוד פעם, שוב, סדנה גדולה, סדנה נפלאה, וואו, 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 מעלים אותי בסוף הסדנה על הבמה, והיא אומרת, אתה נפלא, אתה גדול, אתה נהדר. אוקיי, בסדר. בסדר. החיים ממשיכים, אני מגיע לנואיגו. סדנת הנואיגו, שהיא סדנה מתקדמת של המסע. ושם הבנתי את זה. זה לא רק שיש בי גדולה. זה לא רק שאני גדול. אני גם יכול להתחבר. ואכן כל החיים שלי ברחתי מזה. ברחתי מהמקום הזה שלבוא ולהראות לאנשים. הנה, זה אני. האיש הזה, זה אני. ככה. ואני יכול. אני יכול לחבק את כולכם, אני יכול לאהוב את כולכם. וכשזה קרה, זה מה שקרה. וזהו, כל מה שיש לי לומר לכם, בסופו של דבר, מחכה לנו הדבר הזה שאנחנו מפחדים ממנו, שהוא הדבר הכי, הכי, הכי טוב שיכול לקרות לנו. זה מה שקרה לי. נפגשתי בזה, מתתי מפחד, חיבקתי אותו, ואני אוהב אותו, ואני אוהב את עצמי, ואכן אני גדול.